חברים, היום אנחנו משחקים במשחק של בעיטות חופשיות. אינדור סאקר. לא קוראים לסאקר, קוראים לזה פוטבול. איזה גולה זו. איי. יואו. מה? פרק קודם הם שחקנו בפוטבול, לא. שחקנו בפנלטי שוטר 2, ועכשיו אנחנו משחקים במשחק אחר. וואו, הגול אשכרה. אוי ואבוי. What the? סיגמה הק. בוא. יש פלגים. וניצחנו. זה הסרטון להיום, ביי.